שלום לכולם חברים ממכון צמח דוד, שנה תשפ"ג. האמת שחשבתי לשתוק חודש, אבל אמרתי כמה דברים, אין לי חידושים מפליגים. קודם כל להגיד תודה לציבור היקר שמקשיב, עוזר, עונה תשובות, שואל שאלות, עוזר גשמית, עוזר רוחנית. אנחנו מתפתחים כל פעם קצת מה שאפשר, ואני מקווה שזה טוב בעיני הקדוש ברוך הוא להמשיך לפתח את הלימוד הזה של תנ"ך עם סוד. אז ככה, נפתחה לשנה חדשה. קודם כל לאחל לכם בעזרת השם הצלחה בחינוך הילדים, בשלום בית, בפרנסה טובה, בלהיות שמח, בלשמוח על מה שיש, בלראות את החצי כוס המלאה, את השלושת רבעי כוס המלאה. בכלל, לפעמים לשמוח זה רק להחליט לשמוח. ואז זה בא. ולהתחדש, ולמצוא דברים, ותמצאו את עצמכם, ותשיגו דברים. תזכו לקדש, איך אומרים, תגידו כל פעם לפני שאתם מתחילים משהו, להקמה שכינתה מהרעה, ולעילוי שכינת עוזנו. הקדוש ברוך הוא זה בשבילך. למרות שזה קשה, לפעמים אנחנו מתכוונים בשביל עצמנו, אבל אם נתרגל, בסוף אנחנו באמת נתכוון לזה. כמו אותו מורה או חזן של בגיל 20, אמר זה בשביל השם, אבל הוא התכוון בשביל שופוני וזה, אבל בגיל 50, 70, פתאום הוא אמר, רגע, אני חזן בשביל הקדוש ברוך הוא, אחרי שכבר נהיה מבוגר, ואמר, בסדר, עברו כל הלא לשמה עובר, והלשמה הטעים מגיע. אז ירצון שיהיה לנו שנה מוצלחת וטובה. חברים, אין לי חידושים מפליגים, אבל ככה קצת להתבונן בשנה הזאת שנפתחה. כבר אנשים אמרו, טוב, תהיה שנת פעמי גאולה, תהיה שנת פקוד גפן. אבל אני מעדיף את התשובה הכי זוועתית ששמעתי, שנת פצצה גרעינית. וואלה, קצר וקולע. טוב, אז באמת, פעם הסברנו שעל פי הספירות, כל דבר בנוי על פי הספירות. הנושא שלי היום זה מה שקורה במעצמות, טיפ-טיפה, רק להתבונן. ואצלנו, בממשלה. רק להתבונן טיפה סדר, משהו מינימלי מאוד. אז אתה רואה שהגדירו אנשים חכמים וטובים ממני את רוסיה, במיוחד התלמיד שלי, ניב, אני חייב לציין אותו, שחידד את זה שרוסיה היא מאפיינת את הגבורה, וארצות הברית את החסד. מה זה ארצות הברית חסד? תעשה מה שאתה רוצה בארצות הברית, הכל מותר, אבל ביום שאתה נופל ברחוב ומת, אף אחד לא ישים לב. בצד השני רוסיה זה גבורה, לא, מה פתאום, אסור, יש חוקים, הפרט זה לא בדיוק, הכלל יותר חשוב. מצד שני שומרים עליו קצת יותר. אלה ואלה מתפוררים. אפרופו רוסיה וארצות הברית, אנחנו רואים שברוסיה יש עכשיו מתח ובארצות הברית מתח אחר. ארצות הברית התחילה עם המתח של ההוריקן איאן, ויש חוקר גדול בשם קניג, שבודק כבר שנים, הוא אומר, כשהממשל, תבדקו, אל תאמינו לי, תבדקו, אבל מה שהוא אומר, אני חושב שקראתי את זה כמה פעמים והשתכנעתי, שכשיש ממשל נגד ישראל, אז זה הרבה יותר חוטפים, ארצות הברית חוטפת, אם זה אסונות טבע וכל מיני, לא בטוח שזה הכי מדויק, אבל בגדול זה נשמע, וראיתי את זה כמה פעמים, בטבלאות, וכשיש ממשל שהוא אוהד ישראל, רואים יותר הצלה. אני רשמתי כמה פעמים במקרה של איך קראו לו טראמפ, שהתחילה סופה והיא זזה לכיוון הים ולא פגע. יש פה מה להתבונן. אני מעורר את הציבור להתבונן. אני לא אומר שעכשיו אני אומר קבלו דבריי, ההפך, אל תקבלו דבריי, תמשיכו כגירוי, אני רק מגרה לבדוק, אבל זה נראה שיש בזה אמת. קוראים לו קניג החוקר הזה, הוא מביא בקריחה של הספר פסוק מספר זכריה, פרק י' ב' פסוק ת', והיה בעת ההיא, אבקש את כל הגויים אשר יבואו להשמיד את ירושלים. כן? והיה ביום ההוא, אבקש להשמיד את כל הגויים אשר יבואו על ירושלים. כל מי שיעשה בעיות, יגיד שני מדינות ושני עמים, הוא יחטוף. יש פה משהו, רבותיי, להסתכל, רק להתבונן. מצד שני, פוטין, הוא עכשיו עושה הכל, שרק יהיה לו הצדקה להשתמש בגרעין, בדבר שהוא באמת יש לו עליונות על כל העולם, גם על ארצות הברית, שזה הגרעין. הוא סיפח, אתם יודעים, בחדשות, מחוז דונייצק, לוהנסק, זפרוז'יה, חרסון, לא סתם. כאילו, הנה, זה שאלי, עכשיו אתם תיגעו בי, אוקראינה, אתם נגעתם ברוסיה. מי שנוגע ברוסיה,
יש לי אישור להוציא את הגרעין, יש לו מה שנקרא טריאדה, גרעין משלושה כיוונים, ים, יבשה ואוויר. לי זה נראה, מה שאני רואה שהוא חייב את תנו לי רק הצדקה להשתמש בגרעין, כי בזה יש לו עליונות פי כמה על ארצות הברית. ארצות הברית יכולה להזיק לו, אבל הוא יכול למחוק אותה כמעט. זה, תשמעו, יש אנשים שמנתחים פה יותר טוב ממני. על כל פנים, רואים ששני מעצמות, חודש תשרה, מתח כזה. אנחנו עם ישראל, איך אמר לי מישהו, תפסיק, מה שמוע חדשות? ברוך השם, אני באדם בריא, לא שומע חדשות שנתיים. אמרתי לו, לא. באדם בריא צריך לדעת מה קורה בעולם. כי אתה, בראש השנה, מתפלל על המדינות בו יאמר, אתה, מה אתה רוצה מהמדינות שלי? מספיק לי המקולת והבית ספר שאני עובד בו, והשכונה והתחנת אוטובוס. לא. אתה יהודי? אתה תרצה או לא תרצה, אתה דואג למדינות ולעולם, ושהקדוש ברוך הוא יתגדל שמך בעולם, ותעביר ממשלת זדון מן הארץ. תעביר ממשלת זדון מן הארץ? זה לא ממשלת יהודית רעה, אלא ממשלת, מלכות הרשעה, מלכות הנצרות, מלכות המערב, מלכות רומי. לא להגיד את זה על ישראל. ישראל יותר, תמיד יותר מלכות של חסד. גם לנו יש בעיות, צריך לתקן. על כל פנים, אני בדלותי מנסה ככה לראות, אפרופו היבשות, זה נושא מאוד רציני, של כמעט אין ויכוח שגוג זה פוטין. עוד פעם, בכל הממלכות האלה ראינו את האדמוניים, מצד אחד ממשל ביידן, האדמוניים של החסד, אדמוניים של הגבורה, פוטין, הם כולם אדמוניים. דיברנו על האדמוניים של בריטניה. שהם יותר הקטר, והם נפרדים, והם מיוחדים. עכשיו, יש חקירה שאני הייתי רוצה לקדם אותה בתוך הגיאוגרפיה, והמשמעות הרוחנית של הגיאוגרפיה. אז התחלנו עם זה פעם שהצפון תמיד הוא בעייתי. ירקתי צפון, זה רוסיה. למקדש, שזה הפנים, יש אחוריים, שזה דמשק, תהפכו את האותיות. וזה יגיע לשם. כן? אשתו של פולארד אמרה לידו ואמרה לו, דרך אגב, הוא התחתן, איזה יופי. היא אמרה לו, שם, זה יגיע לשם, עתידה ירושלים להגיע לשם. שלם, זו ירושלים, זה הפנים. מה האחוריים שלה? לשם. בצפון יש עיר בשם לשם, שבנו בני דן לעבודה זרה. ועל זה המשכנו ואמרנו, שכם בישראל זה הפנים, והאחוריים שלו זה מסק. מסק, מסק, מוסקבה. אני נתמך ונשמח, על ידי החכם הגדול, האלוקי, רבי משה דוד ואלי, שכבר מסביר לפני 300 שנה, על גוג ומגוג, שהוא אומר שזה קיסר מוסקבה, שזה משך. העם הזה בנוי על למשוך בקשת נשק. הכי חשוב נשק, נשק. לא יהיה מה לאכול, אבל נשק. זה פוטין, זה רוסיה. נשק, נשק. כמה יש להם? 106 נקודות גרעין. העם הזה מושך בקשת. או אם תרצו, זה... ראש משך ותובל. תובל זה יצרן הברזל והנשק הראשון בעולם, בספר בראשית, כשעוד לא ידעו איך לעשות כלי נשק. הוא התחיל עם זה. ותובל ממשיך ברוסיה להתגלם. משך, דמשק, מוסקו, לא דמשק, סליחה. משך, מוסקו. החף הופכת לקוף, השין לסין, בתהליך רוחני. דיברנו על זה בכמה סרטונים. זה לא דברים... שצריך להקל בהם ראש. מי שלא בעניינים עלול לצחוק מזה, אבל מי שקצת בעניינים יודע שיש פה משהו כבד ואמיתי. ועל כל פנים, זה העם. איך כתוב? תרשיש פול ולוד, מושכי קשת תובל ויוון, ובמקום אחר משך ותובל. אז תבין שמשך זה עם שנקרא על שם קשתו. כל העניין שלו זה הנשק, זה מה שמעניין אותו. זה פוטין. אנרגיה. הוא רוצה סיבה לאיים בגרעין טקטי, גרעין אסטרטגי, וכל מיני. הוא חייב, כי בזה הוא עליון. תנו לי סיבה. והוא נתן לעצמו סיבה. הוא סיפח, ואוקראינה לא תסכים, והתחילה בהליך חיבור מהיר לנאטו, לא יודע. לא רוצה להתעמק. אני רק אומר, בימים נוראים, מה יהודי צריך לעשות? לתקן את עצמו. את הסביבה שלו, את משפחתו, ילדיו, וגם להסתכל על הכדור הארץ, ותמלוך אתה או השם. אז קצת להקשיב למה שקורה בעולם, יהודי אחראי צריך להקשיב.
אני מקווה, הנה עכשיו אמרו הסופה הזאת, מה שעשתה בפלורידה והנזקים ופה ושם. לא יודע, אני, ליבי אומר לי שזה קשור לזה שביידן הוא קצת הרבה, קצת הרבה עוין, ושתי מדינות, שני עמים, הוא מצא הזדמנות עם לפיד ככה, וכל מה שמעסיק אותו שם שלא יעלה אצלנו בן גביר. זה רק מראה שבן גביר בדרך הנכונה, ואני איתו, ואנחנו איתו. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, אומר חכם גדול בישראל בשם רבי ציון דוד סיבוני, שהוא אלוף, אחד מאלופי העולם בגימטריות, עם מחשבונים ואלף ואחד דברים, מקצוע שלם, שנתניהו עבר סוג, הרי הוא ברור בכל פרמטר הוא משיח בן יוסף, והיו לו שני ילדים קטנים שהם בבחינת מנשה ואפריים, שזה לפיד ובנט, דיברנו על זה, קטנים ומה? והקדוש ברוך הוא לא חפץ במות המת, כשאנחנו אומרים שמשיח בן יוסף עתיד למות, או ליפול פוליטית, השם לא חפץ שהוא ימות ויפול פוליטית, אלא אם הוא מתקן את עצמו, והרבה מסבירים שנתניהו בשלוש שנים האלה עבר תיקון וסבל וביזיון ומה שאתם לא רוצים, וזה סוג של התקנות. אני רואה פה מנהיג מאמין שאולי עבר ניקיון, ובעזרת השם אולי יחזור, אני לא יודע, לא יודע מי אני, אבל אני אומר, אני עסוק בשבועות האלה בתפילות, ולארגן את החזנות, את התפילה, לעורר את הקהל, לעורר את עצמי. לפעמים אני עושה את עצמי מעורר את הקהל, אבל אני מתכוון לעורר את עצמי, אני מדבר בקול פשוט. אז אני מתעורר, אז אם אני מתעורר, עוד שניים מתעוררים. זה כל העניין. למה? כי חכמנו אמרו, שמה קורה בימים האלה, יש נסירה. זה לימוד שצריך באמת ללמוד אותו כבד מאוד. מי שירצה, בשער הכוונות, לך תבין מה זה, אני כבר שנים לומד את זה, ואני רחוק מלהבין את זה כמו שצריך, מלהשיג את זה, צריך להשיג את זה, לא להבין את זה, לחוש את זה, מה זה שהקדוש ברוך הוא עכשיו עושה תהליך של נסירה, וכל יום מעשרת ימי תשובה, יש ניתוק של הזעיר אנפין מהנקבה, ותהליך של לבוא פנים בפנים, כדי למתק את הגבורות, כל מה שאנחנו עושים בתשרי, למתק את הגבורות בשופר, זה קודם מה שאני אומר, אבל זה באמת ככה, ובמוצאי כיפור אנחנו כבר מתחילים עם שמאלות אחת לראשי, ואז בסוכות ימינה תחבקני, ממש כמו שבפיזי איש ואישה מתכוונים, מתכוננים לזיווג. בהתחלה הם היו אחור באחור, פנים בפנים, עשרת ימי תשובה. זה התהליך, זה נקרא פרצוף הזמנים. אני אומר את זה בשפה פשוטה, אבל זה דבר עמוק מהחיים, מהחיים. וימינה תחבקני זה הסוכה, הנה הדופן, והנה הדופן, זה חיבוק, מקבלים חיבוק מהקדוש ברוך הוא, ובשמיני עצרת הוא עושה איתנו, לפני שמיני עצרת, בשמחת תורה, אנחנו עושים איתו בערבה, טיק, טיק, טיק על האדמה, זה נשיקות עם הקדוש ברוך הוא, מי יאמין, מי יבין את זה? הקדוש ברוך הוא הסתיר את זה, כדי שהגויים לא יראו מה אנחנו עושים, ואנחנו מתקנים את העולם, יביאו לנו משטרה לבית כנסת, תעצרו, מה אתם עושים? אז הקדוש ברוך הוא אומר, הזוהר, הכביא את זה, מה, כולה לקחנו את רוג לולה, עבודה שערבה, עושים ככה, תעזוב אותם, אלא, זה פולקלור, תשחרר אותם. אבל זה בדיוק פה תמון כל העסק, ככה, כל מיני כוונות, איך מביאים את החסדים, זה מטורף. ואז בהושענא רבה, עושים נשיקות עם הקדוש ברוך הוא, מי האמין? אנחנו עושים נשיקות, כן, נצח, הוד, ערבה, דומה לשפתיים. מה אנחנו עושים? מה זה הדברים האלה? גדול מהחיים. אני מקווה שאני עוד לא עושה עוול לקבלה, שאני מסביר אותה בצורה פשוטה מדי, אבל צריך גם את זה לפעמים שאנשים, ואז בשמחת תורה אנחנו עושים זיווג ומבקשים שפע גשם גשמי, זיווג ממש, אנחנו אפילו אומרים ביהי רצון שלא תפיל בעד רחמה, זיווג עם הקדוש ברוך הוא, והלידה בקריאת ים סוף שביעי של פסח, ירידת מים, הכל הכל משול לאחור פנים, זיווג אהבה, הורדת שפע, שיש זיווג ואהבה בין איש לאשתו, יש שפע של ילדים, וזה דברים נוראים ויפים, אם הייתי יכול לשבת איתה, צריך לשבת עליה, כל פנים יהיה רצון, בואו נלך לחומרים, אני לא חושב שחידשתי פה איזה משהו גדול, אבל ככה נגעתי, לעורר את עצמי, לבקש מהקדוש ברוך הוא להיות יותר טוב, להיות יותר בענווה, להיות יותר בצניעות, יותר טוב, לשמור על הפה, לשמור על העיניים, לשמור על הלשון, לא כל דבר להגיד, לא כל דבר, כן?
אני ממש הרגשתי בשלושה שבועות האחרונים שבא לי לגזור על עצמי כאילו שתיקה, אבל אי אפשר, אתה חי בעולם הזה, אבל בא לך כל דבר, אני אומר, טוב, עדיף לא להגיד. כן? אז יהי רצון לפני בורא עולם שתהיה שנה מוצלחת מאוד, והיא יכולה, והיא תלויה בנו, ואנחנו משפיעים, אנחנו חלק מהתוכנית. אנחנו לא אנשים שנמצאים על הטריבונות ורואים את המשחק ואומרים, טוב, זה מה יש. לא, אנחנו יורדים מהטריבונות וקובעים מה יהיה במשחק, ומה תהיה התוצאה. איך? אנחנו הקטנים? כן. חוזרים על זה כל הזמן להסביר, בתפילות, בהתנהגות, בהתנהלות, במתיקות, בענווה, בשמירת העיניים, שמירת הלשון, שמירת האוזניים, שמירת הפה, בעזרת השם נזכה לשנה טובה ויפה ויותר, איך אומרים, יפה ושונה, תהיה השנה הזאת מהשנה הקודמת, וגם אם כבר זה לא שמיטה, אפשר לעבוד באדמה, יש תחושה של התחדשות. אני מקווה שעוררתי משהו, בעזרת השם, תהיה לנו גאולה בקרוב.